כן, נדבר רבותיי היום, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לטובה עושה. אין דבר קדוש הקדוש ברוך הוא עושה דבר רע. אין רע יורד משמיים. ככה כתוב. זאת אומרת, הקדוש ברוך כשעושה דבר, אתה לא רואה אותו עכשיו. אבל אחרי זמן מתברר לך. לכן כמו אדם שיוצא עכשיו לאיזה שדה, עיקר. שלא מכיר עכשיו את העיר, לא מכיר שיש שדות, לא מכיר שיש קצירה, לא יודע כלום, לא יודע מה זה קוצרים, שדות, חיטים, לא יודע, הוא גר באיזה ים. יום אחד הוא מגיע לעיר, פתאום הוא רואה, עובר ליד השדה, קרוב לעיר, יש שדה. הוא רואה את השדה, יבול, חיטה, פתאום הוא רואה את כל המכונות של הקצירה, עוברות... הוא אומר, יו, הלו, הלו! מה אתה עושה? חבל! למה? למה אתה קוצר? למה? איזה חיטה יפה, איזה גבוה, איזה יופי! הכל שדה כזאת, לבנה כזאת! למה אתה קוצר את הכל? למה אתה משחית את הכל? אז הוא אומר לו, הלו, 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 שב, שב בשקט, שב בשקט, אל תגיד לי מה לעשות, למה אני כבר 30 שנה עובד פה ואני יודע מה אני עושה. טוב, מה הוא יעשה? מה הוא ידבר? אחר כך הוא רואה, לוקחים אחר כך את החיטים האלה, אומר, איזה חיטים יפות, לשים את זה בפרחים ככה, כמו אילן, לשים את זה פה ככה, איזה עימיים, איזה פרחים יפים. הוא לוקחים את החיטים האלה, לוקחים אותם לתחנת הקמח. לוקחים אותם, מכניסים אותם לתוך איזה מטחנה של... וריחיים של קמח, ו... לוקחים את החיטים ומערבבים, מערבבים, עד יוצא קמח. אומר, לא חבל, ככה לקחתם את החיטים היפות, הרסתם אותם, הרסתם, דורכים עליהם, עשיתם אותם אבק, אבק, לא חבל, אי סכונאי, מה עב, לא חבל, אתם לא מתביישים ככה. טוב, אחר כך הוא רואה, לוקחים את החיטים האלה, מכניסים אותם בתוך מים, ומגבלים, עושים ככה גיבול, מערבבים, מערבבים, מערבבים. אומר, ריבונו של העולם, בשביל מה כל הדברים האלה? מה הדברים האלה? למה? למה? ככה נעשות? טוב, אחר כך הוא רואה, לוקחים את כל הבצק, עושים כאילו כמו צורה כזאת של לחמים, מכניסים את זה לתנור ושורפים את זה בתנור עם אש. הוא אומר, מה? גם שורפים את החיטים? מלא קצרתם, מלא טחנתם, אבל גם לשרוף באש? לא חבל עליכם? מה עם רצח הצוון? מה אתם עושים? למה? אף אחד לא אמר לו תשובה, אדוני, אתה כנראה קוקו, קוקו, קוקוריקו, מה יש לך? תשתר, תשתוק, אתה רואה, תשתוק. טוב, אחר כך הוא הולך לצד השני, למתחם השני, מה הוא רואה? לחמים, וואי וואי, איזה לחמים, איזה ריח של לחם, של לחמניות, של חלות, מה זה, מאיפה זה? קרא לו, מאיפה זה? זה מהקציר חיטים שראית שקצרו את השדה? זה את החיטים האלו, עשו בזה בסוף לחם. רק אתה לא רואה את הסוף, אתה רואה את ההתחלה, איך קוצרים, כמה קשה, אבל אתה לא רואה את הסוף, איך הלחמניות יוצאות. רבותיי, זה האדם, ויחי יעקב בארץ מצרים, יעקב אבינו חי במצרים, מצרים, לשון מצרים, אפילו שצר, אפילו שקשה, אבל תדע לחיות. לא למות! ואתה אומר, איזה קשה לי! רדרי למות! דלק, איזה קשה! יואו, איזה חיים! וויב! הלו, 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 הלו. דווקא שקשה לך תחיה. ויחי יעקב! אתה רוצה להיות כמו יעקב אבינו? אתה רוצה ללכת בדרך של יעקב, עם ישראל, שזה יעקב אבינו? אז תדע לך תחיה גם במצרים. גם שמצר לך, גם שקשה לך, לתחול, אל תגיד, איזה קשה, איזה חיים קשים, אסור לדבר שום מילה. יעקב אבינו, בהתחלה לא הבין כל כך, אמר, ריבונו של העולם, לקחו לי את יוסף, 22 שנה, איזה חיים קשים, איפה יוסף? בואנו, וואי, יוסף רח, אחזונו, קוטלונו, הרגו אותו, איפה יוסף? ריבונו של העולם, הוא יושב בצער, בבכי, 22 שנה. אבל מה? מה זה? הכל גזרת שמיים, הכל מגזרה משמיים. אחרי שהפגשו, כשהוא הגיע למצרים, כשהוא שמע שיוסף חי,
קהל, אני לא מאמין. יוסף ובני, חי? מה אתה אומר? מה אתם אומרים? לא יכול להיות, הרוח העיין, אני רוצה לראות אותו. טוב, אבא, לך, לך. טוב, יאללה, תשימו את המרכבות, תשימו את העגלות, תשימו את כולם, יאללה, כולם, כל הנכדים, כל הילדים, כל האנשים, דלה, עגלות, מכוניות, 2020, דג'יבל, סיירה, תביא את המכונית. ואז, לא היה מכוניות, עגלות, עולים עם עגלות. עלו למצרים, ואז הגיע הרגע שהוא רואה את יוסף. ואז כתוב שיוסף נשק את אבא, ואבא, אבא, אבא, כמה שנים נפרדתי ממך, אבא. נשק אותו, חיבק אותו. אבל יעקב אבינו לא נשק אותו. למה? הגיע הרגע, תנשק אותו, הבן שלך, לא ראית אותו, תנשק. לא מנשק. מה עושה יעקב אבינו? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם, כבוד מבותו יחמד. עכשיו יעקב אבינו קורא שמע ישראל. עכשיו הגיע הזמן, עכשיו דווקא הרגע לקרוא שמע ישראל. לא יכולת לקרוא שמע ישראל לפני, אתה לא יכול לקרוא שמע ישראל אחרי. תעינו בוסה, תנשק אותו, תחבק אותו, אחר כך תקרא שמע ישראל, תקרא ואהבת, תקרא ויומר, תקרא מה שאתה רוצה. אבל עכשיו, אומר כן, אם יוסף יעקב אבינו היה מנשק אותו, זאת אומרת שהגעגועים והרגשות שלי לבן שלי לפני האלוקים. אני קודם כל אומר תודה לאלוקים שהציל את הבן. קודם כל תודה לאלוקים שאני רואה אותו חי. אני רואה אותו בן תורה. אני רואה את פניו מאירים. הבן צדיק. למי אני צריך להגיד תודה? לאלוקים. קודם כל תודה לאלוקים. שמע ישראל. השם אלוקינו השם אחד. אחר כך אני נשק את הבן שלי. אבל אלוקים שמר לי על הבן, אלוקים נתן לי את הבן במתנה, שהבן חי, הבן בן תורה, לא שחקן כדורגל, שחקן קולנוע, ארמד, אגרופן, לא ראיתי אותו איזה מתאגרף איזה, מה הייתי? אז עשו הבינו, חלרוך, מתאגרף, אז עשו, מה אני עושה במתאגרף? אבל הבן שלי חי, הבן שלי לומד תורה, דלק, מלך, יאללה, ריבונו שלו, תודה אלוקים, מפה לומדים, כל דבר, תגיד תודה. תודה קודם כל אלוקים שעזר לך, שריפא אותך, נתן לך את הילדים, נתן לך אישה, נתן לך בריאות, אתה עומד על הרגליים, אתה בריא, אתה נושם. נושם. היום, בשביל לנשום, היום צריך לשלם כסף. הקוקרונה, יש כאלה לא נושמים, יש כאלה בלגן, מחמצן, יש כאלה, לא יכולים לנשום. אתה נושם, תגיד תודה. תגיד תודה רבותיי על כל דבר. והקדוש ברוך הוא, כשאדם אומר לו תודה, הוא נותן לו ונותן לו. רק שיהיה לו טוב. שימו לב רבותי. יעקב אבינו פוגש את יוסף. הוא אומר לו, בדלה קבני, חדמות. אני הולך עכשיו למות, בוא נברך אתכם. בוא, בדלה, יוסף, טל. יוסף, בוא, ואז ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים, אשר יתהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק. האלוהים הרואה אותי מאוד יעד היום הזה. אשקו, אומר יעקב אבינו ליוסף, תדע לך, רק האלוהים הרואה אותי. הוא רואה, אלוקים הוא רואה אותנו, הוא רואה, כמו רואה צון. אנחנו היינו כמו צון. הצון לא מבינים, הבעל הבית לוקח אותם, שמאלה, ימינה, ימינה ושמאלה, תאכלו כאן, כאן אל תאכלו, כאן אל תיכנסו, פה אל תגעו פה, פה תלכו ישר. צון, לא מבינים כלום. מי לוקח אותם? מי מדריך אותם? הרועה. מי זה הרועה? הרועה של העדר. מי הרועה שלנו? זה אלוקים. כל הזמן לא הבנתי, לקחו לי את הבן שלי, 22 שנה לא ראיתי אותו, הוא אינו יוסף, אז עשה הוא, מה אני עושה? לא הבין, עכשיו אני מבין, הכל לטובה, עכשיו אני רואה אותך חי כאן לידי, האלוהים הרועה אותי, מעודי עד היום הזה, הוא הרועה צון, הוא יודע מראש מה יהיה עד הסוף, כמו העיקר, שהגיע לשדה, שרואה עוד קוצרים, הוא לא מבין למה קוצרים. אבל תסתכל בסוף, על הלחם, על הלחמניות.
ככה אתה יעקב אבינו. נכון לקחו לך את יוסף, אבל אתה לא יודע מה אלוקים עושה. אלוקים עושה לך רק טוב. בסוף יחזירו לך את יוסף, בסוף יוסף הבן שלך מלך על מצרים, בסוף פגשת אותו, והיית החיים הכי טובים בעולם. האלוקים עושה רק טוב. רק אתה צריך לחשוב תמיד טוב. לכן אומר, יעקב אבינו ליוסף, אתה תמשיך בדרך הזאת להיות תמים, ותדע שאלוקים עושה רק טוב, לא להישבר. הבעיה, שבן אדם שיש לו משבר, יש לו איזה קושי, יאללה, דלק, מה זה? יאללה, איפה הדתים? איפה אלוקים? איפה איי? איפה איי? כל דבר מתעצבן, דלק, מה קרה? למה לא הולך לי? אני פרנסה, אני כלום. רגע, לוגה, אדוני, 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 תחשוב, חכה רגע, סטנה שהוא היה, חכה רגע. אתה יהיה לך טוב אם אתה תיקח את הכל עכשיו לטובה. ויחי יעקב בארץ מצרים, גם כשיש מצרים, אתה יודע לחיות? אז אתה תחי טוב. 17 זה מניין טוב. טוב יהיה לך, מתי שתדע להעריך כל דבר ולהגיד תודה רבה, גם על הדברים שנראים לך שהם לא בסדר. יעקב אבינו עכשיו הבין את זה. אומר ליוסף, תדע לך, אלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה. אני מבין עכשיו, אתה תלך גם בדרך הזאת, ישר, אל תתלונן, לקשה לי, לא קשה לי, תמיד תגיד, הכל טוב, בורא עולם, אתה טוב, רק תודה לו, תמשיך. תמשיך ואתה תראה שבסוף יצא לך טוב. אחר כך הוא מברך את הנערים והוא אומר, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק ויתגול הרוב בחרב הארץ. כן רבותיי, הוא מברך את הילדים שלו. מי זה הילדים שלו? זה הנכדים. המלאך הגואל אותי מכל רע, המלאך הזה ששמר עליי כל החיים, כל השנים, שהלך איתי, הוא יברך את הנערים האלה. מנשה ואפרים, אתם, יש לכם מלאך שהולך איתכם כל הזמן. איזה מלאך? המלאך שנברא מהלימוד תורה שלכם, כמו אני שהיה לי מלאך שליווה אותי כל החיים, ששמר עליי מעשיו ומלבן ומכולם, גם אתם אותו מלאך ימשיך איתכם גם כן. למה? בגלל שאתם בני תורה, אתם ממשיכים ללמוד תורה כמו שאני, אתם ממשיכים את הדרך של הסבא, אתם תהיו שמורים. אותו מלאך, זה הברכה הכי גדולה, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק. וידגו לרוב בקרב הארץ. אתם תהיו כמו דגים. דגים, דגו לרוב בקרב הארץ. למה? יש לכם תורה. יש לכם הקדוש ברוך הוא שומר עליכם. יש לכם מלאך טוב. ולמה אחר כך אומר להם? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. למה יוסף התברך בלשון עלי עין? כתוב שאין עין הרע שולטת ביוסף. למה לא שולט עין הרע ביוסף? אתם יודעים למה? כתוב עלי עין, מעל העין. העין לא שולטת ביוסף הצדיק, אין עין הרע ביוסף. למה? יוסף הצדיק שבא בפוטיפר, ניסתה לפתות אותו. הביאה את כל הנשים, את כל החברות, כל הבנות, שפתו את יוסף. ויראו אותו, יוסף רואה את כל הזה, ולא מרים עיניים, יש עיניים ככה למטה, ומה קי עין? לא מסתכל עליהם. זאת אומרת, שורקת לו, יוסי, יוסי, דלת, תקל, תראי את יפנים, דלת, תרים את העיניים, דלת, אני ארוג אותך, תרים את העיניים. יוסף לא מסתכל, לא יוסי ולא יוסף, הוא לא, הוא מה ישמעאל, לא מסתכל, עיניים ככה למטה. אומר יעקב אבינו, אתה יוסף הצדיק לא הסתכלת בעיניים האלה, שמרת, תסקבל מידה כנגד מידה. גם אתה עין לא תשלוט בך, אנשים מסתכלו עליך עין הרע, וואי יפה, יו עין הרע, לא נכנס עין הרע, לא שולט עין הרע, מה קורה? למה? אתה קיבלת ברכה מאוחדת בגלל ששמרת את העיניים.
ולא הסתכלת בעיניים במקומות שאסור להסתכל, גם אתה תתברך מהעליון, עלי עין, אתה תעלה מעל העין. תזכה לברכה מיוחדת, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. לכן רבותיי, אנחנו כולנו נלמד מיוסף, נלמד מדעות של יוסף שמנשה ואפרים, שהלכו בדרך השם כל החיים. ככה אנחנו נחנך את הילדים, שזה העיקר, שהילדים ימשיכו דרך השם. מה אני רוצה מהילדים שלי? שהבן שלי יבוא שחקן כדורגל ביום שבת, אבא גול, מכבי, ביתר ירושלים, ביתר רמת, ביתר גיהנום, אכפת לי, אכפת לי, ביתר, מה קיבלת מזה? ביתר ירושלים וביתר עילית. לא קיבלת כלום, האדם לא משתנה. מי משנה את האדם? זה התורה. התורה שהוא לומד, הדרך ארץ שהוא לומד, כיבוד אביהם שהוא לומד. מה אתה שווה כשחקן כדורגל והכל, ויש לו מדליות וזה, אמא שלו קורא לו, בני, בוא, תזרוק את הפח. אומרה, אמא, את לא מתביישת להגיד לי, תזרוק את הפח? אני שחקן כדורגל ראשי של הפועל, הפועל תל אביב, ואת אומרת לי לזרוק את הפח? לי את אומרת לזרוק את הפח, תזרקי את הפח, מי דלק, נהיה כבר בן אדם, לא שומע, לא אבא, לא אמא, לא זה, לא סבתא, לא כלום. אין לו בית ספר, אין לו טיון, תלמוד תורה, אז אין לו כיבוד הבאים. למה שהוא ישפוך את הפח? אם הוא ילד טוב, ככה, בסדר, הוא שופך, אבל אין להם, לא כיבוד הבאים, לא כלום. זה מה שאומר עקב אבינו. את בהתגול הרוב בקרב הארץ, ברכת אפרים ומנשה בחיים. שהם ימשיכו את הדרך, כך הוא כל אבא מברך את הבנים שלו בערב שבת, שהילדים האלה יהיו כמו אפרים ומנשה שהיו צדיקים. כן, אנחנו נזכה שהילדים שלנו ימשיכו בדרך התורה. אבל איך? איך? אם אבא לא בא, אבא לא מתפלל, אבא קייסה כל היום עם הסיגריות, הוא כל היום עם הטלוויזיה. איך הוא רוצה שהבן שלו יבוא, והבן שלו ילמד תורה, והבן שלו יהיה לו דרך ארץ? איך? האבא, תזוז, תבוא לבית הכנסת, תבוא ערב שבת, תבוא להתפלל, קח את הבן איתך, תביא אותו, שישמע קצת קדושה, שישמע בית כנסת. אתה לא שומר שבת, תביא אותו לתפילה, לאט לאט. מי יודע, אולי תתחיל קצת עוד צעד ועוד צעד. לא מספיק הקורונה, לא מספיק המוטציה, חלס, מספיק, ברור העולם קורא לנו. קומו, בואו, קרבו אליי. מה אתם רוצים עוד? חיסון? עכשיו צריך עוד חיסון. צריך עוד חיסון, דלק. ברור העולם קורא לנו, לא החיסונים, הוא רוצה אותנו. אותנו, שנחזור אליו. אבא, טעיתי. אבא, אני חוזר אליך. אבא, אני מודה שאני לא שומר שבת, אני רוצה להתחיל, לשמור שבת, להניח תפילין, יהיה רצון, מפני לנו שבוע שמיים, שכולנו נזכה לחזור לאבא, ואבא ישמור עלינו מהחיסונים, מהמוטציות, מהמגפות, מרמד, מכל המגפות האלה, ונזכה להיות כולנו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, וכן יהיה רצון, ונאמר, אמן. אמן, חזק וברוך.